אנחנו נגיד תודה רבה לבית ספר אלומות על המיצג המדהים שלהם על פירמידת המזון. איזה יופי של בית ספר, איזו השקעה, איזה תחפושות, איזה הדויאדה, איזה הפולה. אנחנו חוגגים יומיים של פורים. היום אנחנו עושים את הדויאדה המרכזית עם תנועת הנוער והעיר הפולה, ומחר בית אשכול חוגג פורימון בבוקר, ובית אשכול כולם מוזמנים, וגם ויצו בשעה אחת חוגג פורימון מחר. חג שמח.